שלום, ברוכים הבאים לכל מי שמצטרף אלינו היום, ליום ה-15 של פרויקט המדיטציות שלנו. היום תעביר את המדיטציה רינה קורש, שהיא קוסמת ומאמנת ילדים כבר כמה שנים, ומומלץ מאוד להיכנס אחר כך לכישורים שהיא שיתפה ולסרטונים שלה. אנחנו מאוד ממליצים, כמו בכל יום, להגיב בדף של המדיטציה, בקישור שקיבלתם. מיילים שאתם שולחים לנו, המנחים לא יכולים לראות, אז מאוד נשמח אם תפרסמו את התגובות שלכם בדף של המדיטציה עצמה. וחוץ מזה, התגובות שלכם מאוד מאוד מסמכות אותנו, אז תמשיכו להגיב ותמשיכו לשתף ולספר לחברים. כל אדם שמצטרף עוזר לנו להרחיב את המעגל החשוב והמשמעותי הזה. ואני מעבירה את השרביט לרינה. ערב טוב לכולם, אלן. אנחנו הולכים לעשות מדיטציה של אימון הילד הפנימי שלנו, ולפני שאנחנו נתחיל, אני רוצה לבקש מכם לבחור איזשהו גיל בילדות שלכם, שהיה גיל קשה עבורכם, שהייתה איזו תקופה קשה, או היה איזה אירוע קשה, או איזה... זה יכול להיות קשור לבית הספר, חרם, בעיות חברתיות, לימודיות, התנהגותיות שלכם, רגשיות כמובן. כל דבר שהיה, שהשאיר את החותם שלו אצלכם, בוא נגיד בין גיל 6-7 ועד גיל 18, ואז אנחנו נתחיל במדיטציה. אז אני מקווה שבחרתם כבר, ואני מזמינה אתכם לעצום את העיניים שלכם, ולקחת נשימה עמוקה דרך האף. ולנשוף גם דרך האף. ותמשיכו לנשום, תכניסו אוויר, תוציאו אוויר, אני אמשיך לדבר קצת. שימו לב שכשאתם נושמים דרך האף, כבר מתחילה להיות איזושהי בהירות. מפסיקות המחשבות ומתחילה התכנסות פנימה. תאפשרו לגוף שלכם ממש לשתות את האוויר שנכנס. כל איבר, כל תא בגוף, שותה. כמו גלים של מים, את האוויר שנכנס פנימה. שימו לב שהפעילה מתחילה מהאזור של העיניים, העיניים שקועות בחורים שלהם, המצח רגוע, לחיים, לסת, סנטר ולשון רגועות. עוד נשימה עמוקה לחלל הראש, הוא מתבהר כמו שמיים כחולים, הקרקפת אפילו נרגע וגם האוזניים. כוח ההרפאיה ממשיך גם לגרון, לצבא, לעורף, מתפשט אל הכתפיים, זורם לתוך הזרועות, המרפקים, העמות, כפות הידיים והאצבעות. כוח ההרפאיה ממשיך גם לבית החזה, נמלא אותו בשקט, ברוגע. ממשיך זורם אל הגב העליון והגב התחתון. הבטן התחתונה, איברים פנימיים, שקטים, רגועים. גם האגן מתמלא בהרפאיה. ההרפאיה ממשיכה גם, מתפצלת אל הרגליים, ירחיים, ברכיים, שוקיים, כפות רגליים, אצבעות רגליים. עכשיו כל הגוף רגוע. תקחו עוד נשימה עמוקה ותפנו לאחור ותתחילו ללכת, לצעוד אל הגיל הזה שחשבתם עליו קודם. פשוט תתחילו לצעוד לכיוון הילד הזה שמחכה לכם שם. לתקופת צעירותכם, לתקופת ילדותכם. מצוין. לאט לאט תצעדו אליו, תיכנסו לחלל שהוא נמצא בו. ותברכו אותו לשלום. אם כבר נפגשתם איתו בעבר, זאת הזדמנות לחבק אותו ולהגיד לו שאתם אוהבים אותו. ואם לא פגשתם אותו אף פעם בעבר, אז תציגו את עצמכם. תגידו לו, שלום, אני אתה מהעתיד ואני באתי לפגוש אותך. כי מה שיש לך מאוד מאוד מעניין אותי. ומה שקורה ועובר עליך עכשיו מאוד משפיע עליך.
גם עליי עכשיו בעתיד. ואני רוצה מאוד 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 להתעניין בך. ומאוד מאוד מעניין אותי מה עובר עליך. תמצאו לכם איזה מקום שקט שאתם יכולים לשבת בו. זה יכול להיות בחצר בית הספר, או בגן ציבורי, או על חוף הים, או בתוך הבית, בחדר שלכם. תנו לו לקחת אתכם למקום שנוח לו ונעים. מצוין. עכשיו תבקשו ממנו לספר מה עובר עליו. מה קורה לך? מה קשה לך? ספר לי, אני יודע, הרי אני מכיר אותך. ספר לי ביותר מאשר שתי מילים. תעודדו אותו לשפר. ספר לי עוד קצת מה קורה לך. תסביר לי מה אתה מתכוון כשאתה אומר את זה. אני ממש מבין על מה אתה מדבר. ספר לי עוד קצת מה עובר עליך. ובמיוחד, במיוחד, מה הכי הכי קשה לך. אני יודע, תעודדו אותו לספר ותודו לו על זה שהוא משתף אתכם. יותר טוב לספר מאשר לשמור בבטן, תגידו לו. שמרת הרבה זמן את זה בבטן. פשוט תספר, תגיד עוד דברים. מה עוד כואב לך, ומה קורה לך, מה מעצבן אותך, מה מפחיד אותך, מה קשה לך. תודו לו מאוד על זה, ותגידו לו, אני באתי לכאן, כי קודם כל אני מאוד מאוד אוהב להיפגש איתך, אתה מאוד מאוד יקר לי ומאוד מאוד חשוב לי. ואני באתי בעצם לספר לך קצת על המתנות שקיבלת מהבורא שברא אותך. אני באתי לספר לך קצת על מתנה מיוחדת שיש לך. זאת המתנה ליצור את התחושה שלך. ליצור את העולם הפנימי שלך. אני יודע שזה נראה לך קצת מוזר, כי אתה רגיל בעצם להרגיש לפי מה שקורה לך בחוץ. אם אומרים לך דברים מסוימים, או אם אתה מצליח במבחנים, או אם אומרים לך דברים נחמדים או לא נחמדים, ולפי זה בעצם אתה למדת להרגיש מה שאתה מרגיש. ואני רוצה לספר לך שבעצם יש לך את היכולת ממש ממש ליצור לבד בעצמך, את מה שאתה מרגיש בפנים. יש לך את היכולת, את המתנה, לברוא עולם שלם בתוכך. אני רוצה להסביר לך למה אני מתכוון. תסתכל בבקשה על המבנה שאנחנו נמצאים בו, או על הבגד שלך, או על הנעליים שלך, או על התמונה שתלויה על הקיר, או על כל דבר שנמצא בסביבה שלך. המנורה, השטיח, אם אתם נמצאים בטבע, תסתכל על אנשים שעוברים, על הבגדים שלהם, על התיקים שלהם. תחשוב רגע, תגידו לו, איפה היו כל הדברים האלה לפני שהם הגיעו לאנשים? איפה הם היו בהתחלה, בהתחלה, בהתחלה שלהם, בצורה מושלמת? ואם הילד שבכם עונה, אני לא יודע, או שהם היו בחנות, או שהם היו במפעל, אז תשאלו אותם איפה הם היו בצורה מושלמת אפילו לפני שהם הגיעו לשם. ממש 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 בהתחלה בצורה מושלמת. אם הילד שלכם יגיד שהוא פשוט לא יודע, אין לו שום רעיון, אז תגידו לו שזה בעצם הכל הכל התחיל בראש של המעצב. התיק הזה התחיל בראש של המעצב של התיק הזה. הוא שאל את עצמו, איך אני יכול ליצור את התיק המקסים הזה? והוא צייר את זה בעיני רוחו, ואחר כך אולי על דף, ואז הוא העביר את זה למישהו שממש יצר את זה בצורה מציאותית בחיים.
וככה גם המכנסיים שלך, וככה הבניין הזה גם היה בראש של האדריכל בהתחלה. כל דבר שנמצא בטבע או בצורה מלאכותית, התחיל בתודעה, בעיני הרוח של מישהו. ובדיוק אותו דבר, גם אתה יכול לעשות את הדבר הזה לגבי עצמך. אני יודע שזה נראה לך מוזר, אבל בתוך הראש שלך, בתוך המחשבה שלך, אתה יכול לצייר את מי שאתה רוצה להיות, איך שאתה רוצה להיות עכשיו, וזאת זכות שלך ומתנה שלך. שאני החדש הזה שלך יתחיל בתוך הראש שלך, ואחר כך יתממש בחוץ. אם תרצה, אני עוד אלווה אותך אחר כך בפעמים הבאות שאנחנו ניפגש, כדי להדגים לך יותר ויותר איך לעשות את זה בחוץ, אבל בוא נתחיל מההתחלה הראשונית הזאת, שהאני הזה, האחר שאתה רוצה אותו, יכול להיווצר קודם כל בתודעה שלך. אז איך היית רוצה להיות, למרות שהנסיבות של החיים שלך כרגע הם מה שתיארת אותם קודם, ההורים שלך הם כאלה והמורים הם כאלה, ואולי אפילו הקישורים הלימודיים שלך נתפסים בעיניך ככאלה, אולי עברת ממקום למקום. למרות כל הקשיים האלה, איך היית רוצה להיות בתוכך? אתה יכול לענות שהיית רוצה יותר ביטחון עצמי, יותר רוצה לבטוח בעצמך או לאהוב את עצמך, או היית רוצה להיות יותר שמח במה שיש לך, או יותר רגוע, או אפילו היית רוצה להיות יותר עוצמתי ויותר אסרטיבי, יותר חזק, יותר ילד שיכול לבטא את עצמו יותר ולהגיד מה הוא מרגיש, מה מפריע לו. אולי היית רוצה להיות שקט יותר ולא להיכנס לתוך מהומות והטרדות, ולא להיות מעורב בתוך מריבות, ולא להתפרץ, אלא להיות יכול לבסט את עצמך מבפנים, להשקיט את עצמך מבפנים. אתה יכול באמת באמת לבחור, זאת ממש מתנה שקיבלת, לבחור איך אתה רוצה להיות. תנו לו להגיד לכם בכמה מילים איך הוא היה רוצה להיות בתוכו, איזה איכויות פנימיות הוא היה רוצה, למרות שהמצב בחוץ הוא אותו מצב. ותזכירו לו שכמו שכל הדברים שהוא רואה מסביב, שנוצרו בתחילתו של התהליך, הם היו בתוך הראש של מי שיצר אותם. אז איך הם היו רוצים להיות? לא לענות לכם. מצוין, תעודדו אותו. נו, לפחות לספר על שלוש איכויות שהוא היה רוצה להרגיש אותם. הייתי רוצה להיות יותר בטוח, הייתי רוצה להיות יותר שמח, יותר רגוע. הייתי רוצה להגיד את מה שאני מרגיש, הייתי רוצה להרגיש שאני יפה, חזק, נינוח. נו, לא לענות לכם. נהדר, מצוין. ועכשיו תבקשו ממנו לעצום את העיניים שלו. לקחת נשימה עמוקה. ותגידו לו, בתוך המוח שלכם, בתוך המוח שלך יושב אתה ממה שהיית עד עכשיו, אתה מהעבר. אבל עכשיו, ממש ברגע הזה, אתה מתחיל ליצור אני אחר. מי שאתה בוחר להיות. ויש לך את המתנה הזאת, אתה יכול להשפיע על התחושה הפנימית שלך, על ההתנהלות שלך, על ידי זה שאתה יוצר עכשיו, פעם ראשונה בתוך עצמך, את איך אתה רוצה להיות. בבקשה, תעצום את העיניים, אני אעצום אתך. ותדמיין בבקשה את עצמך כפי שאתה רוצה להיות עכשיו. עם שלושת האיכויות האלה שדיברת עליהן קודם. תראה את עצמך נינוח, בטוח, שמח, רגוע, מדבר, סרטי, למה שבחרת. עשינו לו כמה שניות, ממש לראות את זה בעיני אותך. מצוין, ממש ממש נפלא נהדר. ועכשיו תגידו, אני רוצה ללוות אתכם, אותך. אני רוצה ללוות אותך, אותך, אל הכיתה, אל החיים, אל הבית, כפי שאתם מרגישים את עצמכם, כפי שאתם דמיינתם את עצמכם. אני אהפוך לשקוף, אני הגדול, אני המבוגר, אהפוך לשקוף. אני אשים לך יד על הכתף, ואני אלווה אותך בחזרה לחיים שלך, כילד. אני רוצה לבקש ממך, לחזור לחיים שלך, כשאתה מרגיש בתוכך את כל התמונות האלה, את כל הסרט הזה שעשית אותו כרגע, את כל עצמך ומיטבך.
בבקשה בוא תחזור לחיים שלך, אני מאחריך. אני שם יד על הכתף שלך, אני שקוף, אני יכול ללחוש לך באוזן, להזכיר לך מי אתה באמת, מי שאתה בחרת להיות, מי שאתה רוצה להיות. אז תלוו אותו בחזרה לחיים. תהפכו להיות שקופים, שימו לו יד על הכתף. תתבוננו איך זה בשבילו להיות באותה מציאות, אבל הפעם שהוא רואה את עצמו אחר לגמרי בתוכו. פתוח יותר, נינוח יותר, שמח יותר, אוהב יותר. שימו לב איך זה משפיע על התחושה שלו וגם על ההתנהגות שלו, על המבט שלו, על המילים שהוא אומר. שימו לב לתגובות של האחרים אליו כשהוא ככה. מצוין, נדע. ורק תקחו אותו לרגע הצידה ותגידו לו, תשמע, אתה פשוט נפלא, אתה מדהים, אתה יוצא מן הכלל. אתה פשוט ילד חכם, וילד סקרן, וילד יצירתי. ותיקח את המתנה הזאת, אתה יכול להשתמש בה כל הזמן. פשוט ליצור את עצמך בתוכך כמו שאתה רוצה, זה ממש ממש משפיע גם על ההתנהגות שלך וגם על התחושה שלך. גם על הדיבור שלך וגם על המעשים שלך. וזו זכותך המלאה ללכת למקומות שאתה הכי רוצה ולהתפתח בהם. בעצם בשביל זה באת לכאן. אני ממש ממש אוהב אותך. ותשאלו אותו אם הוא רוצה לחזור לחיים שלו עם התחושות החדשות האלה, או לבוא איתכם לעתיד. ובכל מקרה שאתם תהיו תמיד בקשר איתו. אם הוא בוחר לחזור למציאות, אז פשוט תלוו אותו בעיניים שלכם, בעיניים אוהבות, איך הוא חוזר לחיים שלו, אבל הפעם עם גם עם התחושות החדשות של מי שהוא רוצה להיות, ואיך הוא רואה את עצמו בעיני רוחו, וגם עם המתנה החדשה הזאת שהוא יכול ליצור את עצמו בעצמו, את מתנה אדירה, לדעת שהוא יכול להשפיע על התחושה הפנימית שלו. אז תלוו אותו ותראו אותו חוזר. פרטו ממנו. אם הוא רוצה לבוא איתכם, אז פשוט תאספו אותו ותקטינו אותו ותכניסו אותו ללב שלכם. תקחו אותו אליכם, אל החיים שלכם עכשיו. ובידיעה שאתם יכולים תמיד תמיד לחזור אל עצמכם הצעיר וללמד אותו להתבונן בעצמו בתוכו אחרת לגמרי, כמו שהוא רוצה, כמו הרצון העמוק שלו. ושזאת המתנה הגדולה שלו, בגלל שאתם, יש לכם מתנה ענקית, אתם יכולים להתחבר אליו ולחזור ולשנות. וכשאתם תשנו את העבר, אתם תרגישו גם עכשיו, איך בהווה, דברים משתנים לכם. בגלל שבאופן אוטומטי אתם יכולים לעשות את זה. בלי הרבה הרבה מאמץ, בדיוק כמו שעשיתם את זה עכשיו. יש לכם שיחה פתוחה עם עצמכם הצעיר. יש לכם יכולת להעצים אותו, ולחזק אותו וללמד אותו כלים חדשים. ולראות את המציאות משתנה הלכה למעשה. אתם יכולים לחזור לגוף שלכם, לקחת נשימה עמוקה, להיות בהכרת תודה על מה שעשיתם לעצמכם ועבור עצמכם. להרגיש את הטעם בפה שלכם, להרגיש את הגוף שלכם יושב על הקופסה, על הספה, כשאתם יושבים. להקשיב לקולות שאתם שומעים עכשיו. ולאט לאט לפקוח את העיניים ולחזור לכאן. תודה רבה לכם. יש לכם שנה נפלאה. תודה רבה ולילה טוב. להתראות. תודה רבה לרינה על הכלי המקסים שקיבלנו היום. אתם מוזמנים להיות איתנו מחר במדיטציה של ענבל רווח, אפרופו בהמשך לתהליך שעשינו היום עם הילד הפנימי, מחר נדבר על יצירת תמונת עתיד. אתם ממש מוזמנים להיות איתנו מחר ב9 וגם להזמין חברים ולהמשיך לשתף עוד אנשים לקראת מחר. תודה רבה לכל מי שהיה.
שיהיה לנו לילה טוב, אני הייתי יעל, ביי ביי. להתראות. תודה רינה. ביי ביי. ביי. להתראות, לילה טוב. לילה טוב. ביי ביי. לילה טוב.